הפרשה, פרשת השבוע היא פרשת נשוא. פרשת נשוא היא הפרשה השנייה בספר במדבר, וספר במדבר בכללו הוא ספר שמתאר את ה-40 שנה במדבר. כלומר, אולי, הואיל ולא היה שיעור בשבוע שעבר, אני כמה מילים טיפה על ספר במדבר בכלל. בעוד שספר שמות מתאר בחלק השני שלו, אחרי יציאת מצרים, שזה החלק הראשון, את בניית המשכן, ספר ויקרא עוסק בפירוט הקרבת הקורבנות וכל דיני קדושה שקשורים בכלל לכהנים ולעם ישראל בכלל, ואז מתחיל ספר במדבר. בספר במדבר, הפתיחה בפרשת במדבר היא קודם כל בנייתם של השבטים שיוצאים לדרך, כאשר כבר בפרשה הקודמת, פרשת במדבר, כתוב שהדברים נאמרים למשה, או הספר הזה מתחיל לתאר את המאורעות החל מהחודש השני בשנה השנייה לצאתם ארץ מצרים, בחודש אייר, אז בעצם מתחיל המסע במדבר, אז בעצם הם עוזבים את הר סיני, כאשר למעשה הם עושים חשבון, הם היו בסביבות או למרגלות הר סיני בערך 8 חודשים מאז. לא יודעים בדיוק, על הר סיני לא יודעים בדיוק איפה הוא, נמצא כנראה באיזשהו מקום במשולש, בקצה של המשולש של חצי האי סיני, אבל אין שום ידיעה ברורה וחד משמעית, יש המון ספקולציות. בכל מקרה הם עוזבים את הר סיני, הם היו ליד הר סיני כמעט שנה, ועכשיו הם יוצאים לדרך. עכשיו בואו נזכור שלמעשה הכוונה הייתה להוציא את בני ישראל ממצרים כדי להכניס אותם לארץ. אלא שבמהלכו של ספר במדבר מתוארת פרשת שלח, שלח לך את המרגלים, ואז המרגלים באים ומוציאים את דיבת הארץ רעה, וכתוצאה מזה נגזרה גזרה שהם יישארו במדבר למשך דור שלם, 40 שנה, עד שכל הדור שקיבלו את הוצאת הדיבה לארץ ימותו, ורק בניהם ייכנסו לארץ. אבל לכאורה יש פה שתי תוכניות. יש פה פלן A ופלן B, תוכנית א' ותוכנית ב'. תוכנית א' הייתה שעם ישראל יוצא ממצרים ומגיע לארץ ישראל, לארץ... זה היה המטרה, אלא שבגלל הבחירה, הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, כלל בתורה כולה את כל האפשרויות כולם, והוא נתן בחירה חופשית לבני האדם, ובני האדם או בני ישראל בחרו לשמוע על המרגלים, ולכן נגזר עליהם העניין של השהייה של 40 שנה במדבר. אז באופן כללי, ספר במדבר כולו, מתחילתו ועד סופו, עוסק בכל מה שקרה לעם ישראל החל מהשנה השנית לצאתם מארץ מצרים, לאורך כל 40 השנה עד הסוף. ספר דברים מתחיל ב-37 יום לפני פטירתו של משה רבנו בשנה ה-40, בראש חודש שבט, שזה 37 יום לפני מותו הוא נפטר בזין באדר, אז הוא מכנס את בני ישראל ואומר להם את ספר דברים. אבל ספר במדבר כולל את מה שקרה ב-40 השנה האלה. עכשיו, בפרשה הראשונה יש שני דברים בסיסיים. שניים שהם שלושה. בעיקר העניין של מניעתם של השבטים, כלומר כמה אנשים יש בכל שבט, וחלוקתם לדגלים. כלומר, אחרי שיש את המשכן, כמו שמתואר בפרק בספר שמות, וויקרא איך מפעילים את המשכן, עכשיו מתואר המסע, כי עד עכשיו הכל היה נייח, בנו את המשכן אבל עוד לא התחילו לזוז. עכשיו כשיוצאים לדרך, אז הקדוש ברוך הוא מסדר אותם בצורה של דגלים. כאשר יש 4 קבוצות, כלומר 12 השבטים מתחלקים לשלושה שבטים, שלושה שבטים, שלושה שבטים מסביבות משכן, המשכן נמצא באמצע, וככה יוצאים לדרך. זה פחות או יותר מה שמתואר בפרשת במדבר. עוד דבר אחד מאוד חשוב שהיה ראוי להקדיש לו שיעור שלם, ובשבוע שעבר אם היה שיעור הייתי נותן את השיעור על העניין הזה, זה נושא מאוד מרתק, וזה פדיון הבכורות והחלפתם של הבכורות שהיו אמורים להיות אלה שמפעילים את המשכן, בעקבות חטא העגל הם מוחלפים בשבט לוי, ואז שבט לוי הופך להיות זה שמתפעל את המשכן, הכהנים והלוויים שנלווים להם, כשמם הם נלווים, שבט לוי נלווה אל אהרון הכהן. זה מה שמתואר בספר בפרשת במדבר. בפרשת השבוע, בפרשת נשוא, יש כמה וכמה עניינים. אני מתוך כולם רוצה להתמקד בנושא אחד שהוא חשוב להבנה בכלל, כי הוא מלווה אותנו כל הזמן, וזה ברכת הכהנים. ברכת כהנים מופיעה בתוך הפרשה הזאת, פרשת נשוא, וכמו שאמרנו, הכהנים והלוויים
מופקדים על הפעלת המשכן, אבל חלק מכל התפקידים של הכהנים בתוך הקבוצה של שבט לוי, יש להם תפקיד לברך את עם ישראל. עכשיו, הנושא הזה של ברכה בכלל הוא נושא עמוק מאוד. אני אנסה לנגוע בו עד כמה שזה יתאפשר. והעובדה שהכהנים נבחרו לברך את עם ישראל בשם השם, כלומר, הם לא מברכים מצד עצמם, אלא השם משרה את שמו ואת ברכתו דרכם על כלל ישראל. כל הדברים האלה, דברים שטעונים ביאור, כולל כמובן, עד כמה שנספיק, הפירוט של שלושת המשפטים האלה בברכת הכהנים. יש לכם שלושה משפטים, יברכה שם וישמריך וכן הלאה, ננסה לראות כמה נצליח להתייחס לכל אחד מהם. עכשיו, הכהנים נבחרו לשאת את עניין הברכה, נראה את הפסוקים, אני אצטט אותם, באמצע הפרשה הזאת בערך, פרשת נשוא, פרק ו', מפסוק כ"ב. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם. ואז יש פה שלושה משפטים. המשפט הראשון, יברכך השם וישמריך. המשפט השני, יאר השם פניו אליך ויחונקה. והמשפט השלישי, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אלה הם בפועל הברכות. עכשיו יש סיומת שמה, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, ופה ההדגשה, שמי שמברך זה הקדוש ברוך. הברכה באה מהקדוש ברוך הוא, אלא שהכהנים הם משליחים לברך את השם, את עם ישראל בשם השם. כלומר, הם מזכירים פה את שם השם שלוש פעמים. עוד פעם, יברכך השם וישמריך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. שלוש פעמים מוזכרים פה, מוזכר פה שם השם. הם מזכירים את שם השם, והקדוש ברוך הוא אומר שהם ישימו את שמי על בני ישראל ואני אברכם את בני ישראל דרך הכהנים. כל הדבר הזה הוא דבר מאוד עמוק. אני אנסה עוד פעם, כמו שאמרנו, לנסות להתייחס לסוגיות המפתח פה. קודם כל, המושג שנקרא ברכה, מה זה בכלל? מה זה ברכה? הדבר השני זה למה הכהנים נבחרו להיות אלה שדרכם הברכה הזאת עוברת. והדבר השני, המרכזי הנוסף, השלישי, זה המושג שנקרא שלום. כי בעצם המילה האחרונה, המילה הראשונה בברכות זה יברכך, ברכה. המילה האחרונה זה וישם לך שלום. ואנחנו אומרים בתפילה שהקדוש ברוך הוא לא מצא, הקדוש ברוך הוא מברך את עמו ישראל בשלום. כלומר, הברכה היא השלום. הברכה האולטימטיבית זה שלום. כי שלום זה דבר שהבריאה חסרה אותו, והקדוש ברוך הוא מחבר אותו אל הבריאה בזכות הכהנים ובזכות עם ישראל. כמו שאנחנו אומרים, עושה שלום ירומיו, הוא יעשה שלום עלינו. כלומר, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות שלום, כי הבריאה בעצמה אין בה שלום. יש בה הפוך משלום, נראה עד שוב עד כמה נספיק לדון בעניין הזה. נתחיל מהעניין של הסברת המשפט הראשון, כדרכו להיכנס להבנת המושג שנקרא ברכה. רש"י אומר על המילים, יברכך השם וישמריך. כי יש פה שני דברים, יברכך וישמריך. אז קודם כל, רש"י אומר ככה, יברכך, שיתברכו נכסיך. שיתברכו נכסיך. הוא לא מפרט מעבר לזה. הדברים צריכים פירוט, נראה עוד מעט. אחרי זה הוא מסביר מה זה וישמריך. וישמריך זה בנוסף לברכה. יש את הברכה, שיתברכו הנכסים, ואחרי זה וישמריך. תראו מה רש"י אומר, וישמריך, שלא יבואו עליך שודדים ליטול ממונך. הוא מסביר שהנותן מתנה לעבדו, אדם שנותן, אדם עשיר, שנותן מתנה לעבדו, אינו יכול לשומרו מכל אדם. הוא נותן לו את המתנה, בזה נגמר החלק שלו. וכיוון שבאים ליסטים עליו ונוטלים אותה ממנו, מה הנאה יש לו? אז הוא נתן לו את המתנה, אבל הוא לא חברת ביטוח הנותן את המתנה, אבל הקדוש ברוך הוא הנותן והוא השומר. זאת אומרת, הוא רוצה שהברכה באמת תגיע לידיו של המקבל, באופן כזה שהמקבל ייהנה ממנה, לכן לא מספיק רק לתת לו את זה, אלא גם צריך להבטיח שמירה. חברת ביטוח, כלומר, הקדוש ברוך הוא מבטח את המתנה שהוא נותן, באופן כזה שהמתנה אכן תגיע לידיו של המקבל, והוא ייהנה ממנה. אז זה בעצם ההכפלה של היברכך, כלומר, זו התוספת של הישמריך פה, שהוא ישמור לך את הנתינה הזאת. עכשיו, בואו ננסה טיפה להבין מה זה ברכה. כבר אני אומר באופן מאוד כללי, שברכה לא תיתכן במציאות של החומר בבריאה. יש בבריאה שני חלקים, שמיים וארץ, המציאות הרוחנית והמציאות החומרית. הברכה לא
חלה או לא יכולה לחול, כשנבין עוד מעט מה זה ברכה, הברכה לא יכולה לחול בדבר חומרי. אלא אם כן, דבר רוחני מצורף אליו. כי שורשה של הברכה נמצא ברוח, לא בחומר. הפעם הראשונה, המרכזית בעצם, לא הראשונה, הפעם המרכזית שמוזכר מושג ברכה בתורה, זה ביחס לדבר רוחני. ביום השביעי של הבריאה, ויחול השמיים וארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. הברכה ניתנה לשבת. כמו שאנחנו אומרים בלכה דודי. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. זאת אומרת, שוב, אם אנחנו רוצים עכשיו לנסות להבין מה זה ברכה, אז כבר אמרתי כמה דברים, בואו נצרף אותם ונבנה מהם מבנה. ברכה שייכת ביסודה, בשורשה, מקור הברכה נמצא בשבת. השבת זו המשמעות הרוחנית של הבריאה הפיזית. כי ששת ימי המעשה עוסקים בחומר, השבת זה המשמעות הרוחנית של החומר, ושם נמצא שורש הברכה. מהשבת מתברכים כל ששת ימי המעשה. היא מקור הברכה. כמו שאמרתי קודם לכן, זה המקום המרכזי שמופיע המילה ברכה, אבל לא המקום הראשון בתורה. המקום הראשון בתורה שמופיע המילה ברכה, זה ביום השישי של הבריאה. לא ביום השביעי, ביום השישי. כתוב בספר בראשית, כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, ויום האלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים, ובבהמה ובכל הארץ, ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלוהים. ויאמר אליהם פרו ורבו, ומילאו את הארץ וכבשוה, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים, ובכל חיה הרומסת על הארץ. זאת הפעם הראשונה שמופיעה המילה ברכה. הפעם הראשונה בתורה שמופיעה המילה ברכה, זה ברכת פרו ורבו, וזה עיקר עניינה של הברכה. משמעות המילה ברכה זה לקחת דבר מסוים, כי ברכה תמיד צריכה לחול על משהו, ולגרום לו לצאת ממקומו, מגבולותיו, ולהתרבות. עכשיו, אתם בטח מכירים מושגים, אני אצטט בהמשך, אני אשתדל להביא גם את המקורות של זה. יש כלל. שאין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. אין הברכה מצויה בדבר המנוי והספור. אם אתה סופר דבר מסוים ואתה יודע את המספר שלו, לא תחול עליו יותר ברכה. רק אם אתה לא יודע את המספר שלו, אז יש אפשרות שהוא יתברך. אותו דבר, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. עכשיו, בעין יש משהו. יש דבר שנקרא עין טובה, ויש דבר שנקרא עין רעה. אבל, ועין רעה יכולה לצמצם. אבל זה עין של הבן אדם או עין של מישהו אחר? כן, עוד פעם, הסוגיה פה, אני יודע, הנושא שנקרא עין הרעה הוא נושא מאוד מרתק בפני עצמו, אני לא הולך להיכנס אליו עכשיו, רק להזכיר אותו. העין היא הכוח של האדם, שנסביר טיפה את החלק הפילוסופי בעניין הזה. העין, זה חוש הראייה. חוש הראייה הוא חוש שתופס מציאות ממקום מסוים עד מקום מסוים. כשאתה רואה תמונה מסוימת ממקום מסוים, העין רואה את זה, אז היא קובעת את הדבר. לכן העין יש לה כוח לא רק לזהות דברים, אלא גם בעצם לקבוע את גבולותיהם. ולכן דבר, הועיל וברכה, זה פריצה של מגבלה. זה משמעות המילה ברכה. אגב, שוב, בקצרה, אני אצטט את הפסוקים האלה. המושג ברכה מוגדר בתורה במקום מאוד מעניין. בספר בראשית, כשלבן לוקח את יעקב כדי שיעבוד בשבילו, בשביל רחל, אחרי זה הוא מרמה אותו, ואחרי זה הוא עובד בשבילו בכלל, אז כתוב שם ככה, שבאיזשהו שלב נמאס ליעקב, הוא רוצה לעזוב את לבן, והוא אומר לו, אני הולך. אז אומר לו, לבן, בבקשה, תישאר אצלי. למה? ניחשתי ויברכני השם בגללך. השם ברך אותי בגללך. אבל אומר לו, תרים איתה אותי. אז אתה רוצה שאני אשאר? בוא נעשה הסכן מסודר. אז אומר לו יעקב, עכשיו יעקב אומר ללבן, אתה אמרת נכון, השם ברך אותך בגללי. כלומר, גם לפני שבאתי היית אדם עשיר, אבל מאז שבאתי,
הכל נהיה עם הרבה מאוד ברכה, נכון? השם ברך אותך בגללי. אומר עכשיו יעקב ללבן כך. זאת הגדרת הברכה. כי מעט אשר היה לך לפניי, ויפרוץ לרוב. ויברך השם אותך לרגלי. כלומר, יש פה את הגדרת הברכה. מה זה ברכה? מעט שפורץ את גבולותיו ונהיה להרבה. זאת ברכה. זה משמעות המילה ברכה. עכשיו, מעט לעולם לא יכול לפרוץ את גבולותיו. כלומר, ברגע שיש לי דבר סגור וקבוע, זה מה שיש. זהו. זה לא יהיה יותר. זה לא יהיה יותר. ברכה זה דבר רוחני שמצטרף, ולכן באמת לבן זיהה את זה, שמכיוון שיעקב הוא יעקב, לא סתם הקדוש ברוך הוא מברך את לבן בשביל יעקב, מכיוון שיעקב הוא יושב אוהלים, מכיוון שיעקב מחובר למציאות הרוחנית, לכן נהייתה ברכה במעשית, בדברים הפיזיים, דרך הצינור הרוחני, שזה הצירוף של יעקב אל הדבר. אותו דבר כשהקדוש ברוך הוא מברך את אדם וחווה. הרי כתוב לפני זה ככה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלמו. ויותר מאוחר, בספר בראשית פרק ב' מפורט, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. כלומר, רואים ויש פה צירוף של חומר ורוח, של גוף ונשמה, לכן יכולה לחול פה ברכה שזה ריבוי. כי הברכה תמיד באה כשחומר מחובר לדבר רוחני. ברכה אם כן, זה מצב של לקחת דבר מוגבל, עם גבולות מוגדרים, וברכה היא פריצת הגבולות האלה. בסדר? אני חושב שהזכרנו את זה פעם, אני אחזור על זה עוד פעם. השורש של המילה ברכה זה האותיות בית, רש וחף. אומר המהר"ל מפראג, דבר מאוד מעניין ומאוד עמוק, ששלושת האותיות האלה הן תמיד אותיות של הכפלה. האות בית באה אחרי האות א', האות רש באה אחרי האות קוף, קוף זה 100, רש זה 200. האות קף באה אחרי יוד, יוד זה 10, קף זה 20. מכאן אגב, בעומק העניין גם שורש המילה ברך בעברית. כי ברך זה הדבר שמחבר שני חלקים. זה צירוף של החלק העליון של הרגל עם החלק התחתון של הרגל, ברך. ברכה אם כן זה תמיד לקחת דבר מסוים ולהכפיל אותו, לפחות להכפיל אותו, כי מיעוט רבים, שניים. המיעוט של, של הרבה, זה, הדבר המינימלי, זה שניים לפחות. אוקיי, עכשיו. בהיסטוריה של הברכות בעולם, אז יש היסטוריה שאני אזכיר בה כמה נקודות מפתח. קודם כל, הברכה הראשונה זה הברכה שקדוש ברוך הוא נתן לאדם וחווה. הורי האנושות. נכון, עוד פעם הוא אומר להם, ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם פרוב. אוקיי. הפעם הבאה שמופיע עניין הברכה, זה אצל נוח. הרי נוח בעצם הוא האב השני של האנושות. שהרי כל בני האדם שקדמו לנוח נכחדו במבול, חוץ מנוח ושלושת בניו, וכשנוח יוצא מן התיבה, אז הקדוש ברוך הוא מברך אותו ואת בניו. יותר מאוחר, אם אתם זוכרים, נוח מקלל, שזה הדבר ההפוך מברכה, את כנען, ארור כנען, נכון? הברכה נשארת בעיקר אצל ילדיו של נוח, אצל שם. שם, מעניין מאוד, מברך את אברהם. אם נדלג רגע לשם, שנייה. ספר בראשית פרק י' כשאברהם חוזר מלהקות את ארבעת המלכים שהיכו את החמישה כדי לשחרר את לוט, כן? יוצא לקראתו מלכי צדק מלך שלם. מלכי צדק מלך שלם אומר רש"י בשם המדרש זה שם בנוח. מלכי צדק מלך שלם. אז כתוב בתורה ככה. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון. פה אנחנו מוצאים בפעם הראשונה ברכת כהנים. עכשיו הוא מברך אותו, כן? הוא שם בנוח מברך את אברהם. נראה שוב את לשון הפסוק. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון, ויברכהו ויאמר, שם מברך את אברהם. ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. ואז הוא נותן לו ברכת כהנים. הכהן הראשון שעושה ברכה, זה שם. אגב, בפסוק כתוב, והוא כהן לאל עליון, והוא, אומר המדרש, אקרא לכם את לשונו, זה גמרא במסכת נדרים, דף למד ב', והוא כהן לאל עליון, הוא כהן, ואין זרעו כהן. רק הוא.
כלומר, הוא היה כהן בודד. בדרך כלל הכהונה נמשכת מהורים לילדים, נכון? הילדים של אהרון הכהן הם באופן אוטומטי כהנים, אבל לא הילדים של שם. והוא כהן לאל עליון, הוא ואין זרעו. אין זרעו מה הכוונה? לא הילדים שלו באופן מיידי, אלא הברכה נלקחה ממנו וניתנה לאברהם. כי כתוב בפרשת לך לך, ויאמר השם אל אברהם. נזכור, אברהם הוא עשירי לנוח דרך שם. כלומר, הוא מצאצאיו, רק לא צאצא ישיר שלו. בסדר? מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. כלומר, אני מברך אותך, ומה אני מברך אותך? שאתה בעצמך תהיה הברכה. ויהיה ברכה. הוא ממשיך. ואברכה מברכך, ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. כלומר, מכאן ואילך, כל הברכות לכל בני האדם בעולם עוברים דרך אברהם. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו לקח את הכהונה, והמדרש אומר את זה, בואו נראה. הרי מה שקרה זה שאברהם קיבל ברכה משם, אבל הברכה שנתן לו שם הייתה במידה מסוימת לוקה. לא הייתה טובה, בואו נראה. אקרא לכם את לשון הגמרא. אמר בי זכריה בשם רבי ישמעאל, ביקש הקדוש ברוך הוא להוציא כהונה משם, שנאמר, והוא כהן לאל עליון. כיוון שהקדים ברכת אברהם לברכת המקום, הרי מה הוא אמר? הוא אמר, איך נוסח הברכה שנתן שם לאברהם, ומלכיצד את מלך שלם, הוציא לכם ויין והוא כהן לאל עליון, ויברכהו ויאמר, שימו לב, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ, וברוך אל עליון. אז את מי הוא מברך קודם? את אברהם, לפני שהוא מברך את הקדוש ברוך הוא, כן? בגלל זה נלקחה ממנו הברכה. כלומר, הוא לא בירך בצורה נכונה. ביקש הקדוש ברוך הוא להוציא כהונה משם, שנאמר והוא כהן אל עליון. כיוון שהקדים ברכת אברהם לברכת המקום, הוציאה מאברהם את הכהונה, שנאמר, ויברכהו ויאמר ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ, וברוך אל עליון. אמר אברהם לשם, וכי מקדימים ברכת עבד לברכת קונו, מיד נתנה לאברהם, שנאמר, הוא מביא פה פסוק בתהילים וכולי, אוקיי? ולכן הברכה עכשיו עוברת, אם אנחנו סוקרים את ההיסטוריה של הברכות בעולם, הברכה הראשונה ניתנה לאדם וחווה. אחר כך זה מגיע לסונת הקדוש ברוך הוא מברך גם את נוח ואת בניו, חוץ מכנען שמתקלל. הברכה שניתנה לבניו של נוח מתרכזת אצל שם שהוא כהן לאל עליון, אבל רק הוא, כי ממנו הכהונה נלקחה, והברכה עכשיו מופקדת בידיו של אברהם. על אברהם כתוב לא רק שהקדוש ברוך הוא מברך אותו, אלא הוא אומר לו, והיה ברכה, אתה הברכה בעצמך. אתה הברכה בעצמך. ובך, ממך מתברכים כל בני, ונברכו בך כל משפחות האדמה. אוקיי. עכשיו, אברהם הוליד את יצחק, ונותן לו את הברכה. אברהם מברך את יצחק לפני מותו. יצחק רוצה לברך את עשיו, אבל משמיים מסבבים את זה שהברכה תגיע ליעקב. יעקב, בסוף ימיו, סוף ספר בראשית, מברך את השבטים. נכון? כל אחד מהשבטים מקבל ברכה. ואז הברכה עוברת עכשיו לכלל ישראל. כלומר, זה היה אצל אברהם, עובר ליצחק, מיצחק ליעקב, מיעקב לכלל השבטים. ועכשיו באה הפרשה הקודמת, פרשת במדבר, שבה אנחנו רואים שהבכורות היו אמורים להיות הכהנים. כהן זה משרת בקודש. הבכורות, כלומר, כל משפחה יהודית מכל שבט, הבן הבכור הוא, יש לו תפקיד רוחני, הוא אמור היה לעבוד בבית המקדש כשייבנה, במשכן כשייבנה. בגלל חטא העגל, נלקחה הברכה, העבודה מן הבכורות, וניתנה ללוויים. בספר דברים כתוב ככה. ספר דברים פרק י'. בעת ההיא, יבדיל השם את שבט הלוי, לשאת את ארון ברית השם, לעמוד לפני השם לשרתו, ולברך בשמו. וכאן מדובר על ההבדלה הזאת, שמוזכרת כאן בספר במדבר, פרשת במדבר, פרשה הקודמת, שאומר, את בני לוי אל תפקוד בתוך בני ישראל, כי יהיו לי הלוויים וכולי. אז בספר דברים הוא מסביר, בעת ההיא, כמו שרבנו אומר, בעת ההיא, בזמן חטא העגל, הבדיל השם את שבט הלוי לשאת את ארון ברית השם, לעמוד לפני השם לשרתו, ולברך בשמו עד היום הזה. עד היום הזה. ועד היום הזה, הברכה נמצאת אצל הכהנים. הקדוש ברוך הוא בתורה אמר, אנחנו הזכרנו את הדבר הזה בעבר, היום אנשים תמיד מחפשים ורצים לקבל ברכות מכל מיני, צריך לדעת, שהתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה איפה נמצאת הברכה.
באופן עקרוני, כל אדם צריך לשאוף שיהיו לו רק אוהבים, שכל פעם שיפגשו אותו, רק יברכו אותו. אל תהיה ברכת הדיוט קלה בעיניך. אפילו עם אדם שהוא לא כהן. הוא הדיוט, אדם פשוט. הדיוט זה לא אידיוט, זה הדיוט, פשוט. אדם פשוט מברך אותך, תמיד זה יותר טוב מאשר חלילה הפוך. כן? אבל הברכה באמת, הברכה באמת באמת, הברכה שהשם נותן, הוא אומר לנו מפורש בתורה. היא אצל הכהנים. עכשיו, זה לא בגלל... הכהן גם יכול להיות כהן פשוט. עצם העובדה שהוא מזרעו של אהרון הכהן, הקדוש ברוך הוא אומר לנו פה בתורה, עוד פעם, הבדיל את שבט הלוי לשאת את ארון ברית השם, לעמוד לפני השם, לשרתו ולברך בשמו עד היום הזה. וכשכתוב עד היום הזה בתורה, הכוונה היא לדורות, לעולם ועד. מי שמחפש ברכות, הכי פשוט ללכת בבוקר לתפילה, במניין ספרדי, או בארץ גם במניין אשכנזי, שאז עושים ברכת כהנים, כן? ולקבל ברכות מהכהנים. לא צריך יותר מזה. הפולחן שנעשה מאחורי ללכת לקבל ברכות מקדוש מסוים ומקובל מסוים, כמו שאמרתי, כל אדם יכול לברך אותך, וזה טוב מאוד שרק יברכו אותנו כל הזמן. אבל הברכה שהשם הבטיח היא דרך הכהנים. אומר רש"י, בעת היבדי לשם את שבט הלוי, שם על הפסוק בספר דברים, בעת היבדי לשם את שבט הלוי, יאמר, בעת שעבדו ישראל את העגל, הבדיל הקדוש ברוך הוא בני לוי שלא חטאו בעגל, וכן הזכיר גם למעלה והתפלל גם בעד אהרון, לשאת את ארון ברית השם, אלו הלוויים, לעמוד לפני השם ולשרתו, אלו הכהנים, וזהו הוא לברך בשמו, שהכהנים היו מברכים לישראל בשמו של הקדוש ברוך הוא, כי כן כתיב, ושמו את שמי על בני ישראל. עכשיו, מה שצריך להבין פה שוב זה איך נעשית ברכה. הברכה נעשית בשם השם. רק השם מברך. לכן אנחנו אומרים עוד פעם, שהקדוש ברוך הוא, בלעם למשל, נזכיר גם את העניין הזה, הרי בלעם רצה לקלל את ישראל, נכון? שכר אותו בלק לבוא ולקלל את בני ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא לבלעם עוד בהתחלה, אל תלך עם האנשים, אל תאור את העם, כי ברוך הוא, כי ברוך הוא. אתה לא יכול לקלל משהו שהוא ברוך, הוא ברוך, אז אתה לא יכול לקלל. בלעם בכל זאת רוצה ללכת, אומר הקדוש ברוך הוא, לך, אבל את הדברים שאני אשים בפיך, אותם תשמור לדבר. והוא מנסה לקלל ויוצאות לו מהפה ברכות, כי הקדוש ברוך הוא שם את המילים בפיו, נכון? אחרי שלוש פעמים שזה קרה, אחרי פעמיים שזה קרה, כתוב בפסוק שם בספר במדבר, בפרשת בלק, וירא בלעם, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. הוא הבין סוף סוף. כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. ואגב, זה המקור של הסיומת בברכה האחרונה של תפילת 18, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל. הקדוש ברוך הוא טוב בעיניו לברך את עם ישראל. למה? ואיך הוא מברך? הוא מברך את עם ישראל בשם. השם, י' כ' ו' כ', זה השם המפורש, זה השם. כתוב אגב שבבית המקדש בלבד, בזמן ברכת כהנים, הכהנים שהיו מברכים בבית המקדש היו אומרים את השם המפורש. כי דרך השם הזה נפתחים הצינורות של הברכה. זה הצלב יום כיפור. נכון, נכון. ולכן כתוב שכל העם שהיו שומעים את שם השם של המפורש, היו אומרים ברוך השם ומלכותו לעולם ועד, והיו קוראים ומשתחווים, נכון. עכשיו, מה הטיבה של הברכה? עניינה של הברכה זה לקחת דבר חומרי מוגבל ולפרוץ אותו. כי עוד פעם, כי מעט אשר היה לפניי, ויפרוץ לרוב. ויפרוץ פירושו של דבר שהוא פורץ את הגבולות שלו. כי דבר מוגבל הוא מוגבל להיות כאן, והוא לא יכול לצאת מגבולותיו. הדבר היחיד שיכול להוציא אותו זה כוח רוחני. והכוח הרוחני הזה זה שם השם, שמגיע ומתרכז באברהם, ויהיה ברכה, ואחרי זה זה מגיע לכלל השבטים, ואחרי זה זה מגיע לשבט לוי, ולכהנים בשבט לוי, שהשם הפקיד אותם לברך בשם השם. מה הברכה? מה עניינה של הברכה? עניינה של הברכה במילה אחת, מה? איך זה משתלשל עד לכהנים? זה מתחיל מאדם הראשון, כן? אחרי זה לנוח, אחרי זה לשם, אחרי זה לאברהם. אברהם מברך את יצחק, יצחק מברך את יעקב, יעקב מברך את בניו, את השבטים בסוף ימיו. בסופו של דבר, בגלל חטא העגל, הברכה הופקדה, כמו שראינו עכשיו בפסוקים האלה בספר דברים, פרק י', בידי אהרון הכהן, לברך בשמו. עכשיו, מה העניינה של הברכה? במילה אחת, הברכה זה שלום.
המברך את עמו ישראל בשלום. זה הברכה, שלום. טיפה להסביר את המושג הזה, מה זה שלום? שלום זה הדבר הכי חסר בבריאה. השורש של המילה שלום זה אותיות שין למד מם שמשמעותם שלמות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה חסרה. הקדוש ברוך הוא שלם, הוא מושלם. אבל כשהוא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה באופן מכוון חסרה. חסרה, כדי שהאדם ישלים אותה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, היום השישי כתוב, כמו שציטטנו קודם לכן, ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת הים. ירדו, הכוונה ישלטו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו, אני לא הולך לברוא עוד פריט בבריאה. נבראו המוני דברים, מהיום הראשון של הבריאה עד היום השישי. ביום השישי, הקדוש ברוך הוא כבר גמר לברוא את כל הבריאה, ועכשיו הוא רוצה לברוא משהו אחר. הוא רוצה לברוא שותף לבורא. כלומר, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, אני בראתי והוצאתי את הבריאה כולה מן העין אל היש, עכשיו אני מפקיד את הבריאה הזאת שבראתי בידיך. זה נקרא וירדו בדגת הים. הועיל וכך, האדם נעשה בצורה יוצאת דופן, שונה לגמרי מכל הנבראים האחרים, הוא נברא בצלם אלוקים. רק האדם נברא בצלם אלוקים. רק האדם צריך להבין, וזה דבר מאוד ייחודי, מאוד אקסקלוסיבי, לא רק כי האדם נמצא בפסגת הנבראים הפיזיים. יש גם נבראים שנמצאים מעל האדם, והם לא בצלם אלוקים. הנבראים שמתחת לאדם זה הדומם, הצומח והחי. אבל יש נבראים מעל האדם, שזה למשל המלאכים, הכוחות הרוחניים, הנשמות. הם נבראים, הקדוש ברוך הוא ברא אותם. זה נבראים שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית. כלומר, האדם כאילו נמצא כאן באמצע. הוא בפסגת הנבראים הפיזיים, ובתחתית הנבראים הרוחניים. ורק הוא נקרא צלם אלוקים. לא אלה שמתחתיו ולא אלה שמעליו. כי מה זה צלם אלוקים? שוב, בקצרה, בתמצית. צלם אלוקים זה משהו באדם שדומה האדם בו לאלוקים. אבל הזכרנו כמה פעמים עוד פעם את החוכמה שבשפה, במילים, באותיות. האותיות המרכזיות במילה צלם זה אותיות צדיק למד. האותיות האלה מצטרפות למילה בעברית. צל. צל. מכאן גם אגב המילה המודרנית מצלמה. היא מצלמת, כלומר היא לוקחת את הצל. מה זה צל? אז צל פשוט הוא כאילו אם יש שמש ויש אדם ויש צל, צילו של האדם. הצל הזה הוא בעצם בבואה של האדם. בצורה קצת יותר מתוחכמת, כאילו יותר סופיסטיקיידד, יותר מתוחכמת, אם תיקח עכשיו את האדם שמסתכל על דמותו הנשקפת לו במראה, הוא רואה את הצל שלו שם רק בצורה יותר ברורה. נכון? כלומר, זה צל עם עיניים וידיים, ואם המראה מאוד נקייה, מישהו יעבוד בצד, יכול לחשוב שיש פה שני אנשים שונים. בזמן שיש פה רק דבר אחד, רק הבבואה היא תעתיק די מדויק, היא לא כלום, כי אין מאחורי המראה שום דבר. זה רק בבואה, זה צל, וזה מה שעושה המצלמה כשהיא מצלמת תמונה, נכון? עכשיו, כשאתה לוקח למשל את שתי הדמויות האלה, תמצא שיש ביניהם הרבה מאוד דמיון. הרבה מאוד דמיון. רק יש פה דבר אמיתי, ודבר שהוא רק השתקפות של הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה בורא עולם. האדם הוא השתקפות של הדבר האמיתי. במה? במה האדם דומה לאלוקים? רק בדבר אחד. זה נקרא בחירה חופשית. כל הנבראים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם מחויבים לחוקי הטבע. אין להם בחירה. הם רובוטים שחוקי הטבע מתכנתים אותם ומחייבים את צורת פעולתם. נברא אחד יוצא מן הכלל הזה, כאמור, לא רק שהוא מעל הדומם, הצומח והחי שמחויבים לחוקי הטבע, הפיזיים, הוא גם מבחינה זו אקסקלוסיבי וייחודי ביחס לנבראים הגבוהים ממנו, שהם נבראים רוחניים לחלוטין, רק יש חוקים שמפעילים את הנבראים הרוחניים האלה, שזה הכוחות הרוחניים, המלאכים וכולי, ואין להם בחירה חופשית. כמו שיש חוקי טבע פיזיים שמחייבים את צורת התנהגות של המציאות הפיזית, יש חוקי טבע רוחניים שמכתיבים את צורת הפעולה של הנבראים הרוחניים. היחיד, היוצא דופן, פה הוא האדם, שמשלב בתוכו שני דברים, חלק פיזי וחלק רוחני. והצירוף שלהם, החיבור, נקודת החיבור בין שני אלה, זאת הבחירה. והבחירה היא חופשית לגמרי, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם אפשרות להחליט ברצונו לעשות כך או אחרת. ובזה דומה האדם לאלוקים. בזה דומה האדם לאלוקים. עכשיו, הקדוש ברוך הוא
נתן את הברכה לאדם. דרך האדם הדברים מתברכים. העניין הוא שהאדם כולל שני חלקים. החלק הפיזי, שהוא מוגבל במקום ובזמן, והואיל וכך יש לו גבולות שהוא לא יכול לפרוץ אותם, אבל יש לו גם נשמה רוחנית שלא מוגבלת במקום ובזמן. והצירוף הזה של חומר ורוח מאפשר לאדם להיות אחראי על עניין הברכה. או חלילה על עניין הכללה. כאשר זה דבר להיפוכו. ואיך זה עובד? כמו שברכה זה דבר לא נורמלי, כלומר, דבר שחורג מחוקים מסודרים, ברכה זה ריבוי או פריצה של מגבלות הטבע, גם כללה זה מטב של צמצום והריסה של הדברים שישנם בתוך המגבלות, רק עכשיו הם יהיו הרוסים. איך זה עובד? זה פונקציה של הבחירה. כיצד? האדם מורכב מגוף ונשמה. גוף מוגבל ונשמה בלתי מוגבלת. הבחירה שלו זה או להשליט את הגוף על הנשמה, או להשליט את הנשמה על הגוף. כאמור, כלומר, באופן, הצורה הנכונה היא השלטת הרוח על החומר. אם הוא משליט את הרוח על החומר, אז חוקי הרוח הם שמכתיבים, הם הדומיננטיים, ואז יש ברכה. אם הוא מכתיב את ה... הוא יכול להכפיף את הרוח לחומר, אז הוא לוקח את הדבר הבלתי מוגבל והופך אותו להיות מוגבל, ומבחינתו, כשהוא לוקח דבר בלתי מוגבל ומצמצם אותו, אז זה נקרא לקלל. כלומר, זה נקרא לקחת ולקלקל אותו. לקלקל את העוצמה שלו ולהכניס אותה לסד שבעצם מצמצם אותו והורס אותו. זה שורש עניין הברכה והכללה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יפקד את הברכה בידי הכהנים. למה? כי הכהנים הם המחברים בין שמיים וארץ. מה זה כהן? כהן זה משרת. זה פירוש המילה, בתרגום מילולי, משרת. אבל כהן, ובעיקר כהן לאל עליון, זה משרת בקודש, לא סתם, משרת בקודש של הדבר האמיתי, של הדבר האמיתי, של... עכשיו, מה שקורה זה ככה. הברכה ביסודה, במהות שלה, זה שלום. זה שלום. את השלום יכול לעשות ברמה העקרונית רק הקדוש ברוך. כמו שאמרתי קודם לכן, אנחנו מצטטים את זה הרבה מאוד פעמים, רק עכשיו אולי קצת נבין את זה. רק מי שעושה שלום במרומיו, הוא יכול לעשות שלום עלינו. הברכה נמצאת אצלו. הברכה היא שלום. למה הברכה היא שלום? כי כמו שהתחלנו לומר, עכשיו נפרט את זה קצת יותר. הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, חסרה שלמות. שלום, השורש, האותיות שין למד מם, שלמות. הברכה, הבריאה נבראה חסרה. הקדוש ברוך הוא ברא אותה חסרה. כלומר, לפי ערכו של הקדוש ברוך הוא לכאורה, היה צריך לברוא דבר מושלם. כי הוא מושלם, ולכן התוצר של אומן מושלם צריך להיות מושלם. אבל כאן הבורא מושלם ברא מראש, באופן מכוון, בריאה חסרה, כדי לתת לאדם להשלים אותה. כי הוא רצה שהאדם יהיה שותף לבורא בבריאה, בניהול הבריאה. והשותפות היא השלמת הבריאה. כלומר, לזהות שהבריאה חסרה, ולצרף אליה את מה שחסר. מה חסר? הדבר הרוחני. אני אומר את זה על קצה המזלג, כי אין לנו הרבה זמן עכשיו להרחיב בזה, בהזדמנות אחרת, בעזרת השם נדבר על זה בהרחבה. מי שהיה פה אז פעם דיברנו על זה, מי שזוכר, כשדיברנו על שמחת בית השואבה. אם אתם זוכרים. אם לא, אז אני אחזור רק על יסודות הדברים. הדבר ההפוך משלום, זה מחלוקת. ואם תשימו לב לשורשים, שוב, זה כל כך יפה, אני כל פעם, אני לא יכול להפסיק להתפעל מזה. השורש של המילה שלום זה שין למד מים. השורש של המילה מחלוקת זה אותיות חטא למד קוף. שזה חלק. חלק זה הדבר ההפוך משלם. והחלק הוא שורש המחלוקת. עכשיו, אתם בטח מכירים את העניין הזה, כי זה מאוד פופולרי, רק אנשים לא יודעים מה המקור של זה. אנשים רוצים להתחתן ביום שלישי, למה? פעמיים כי טוב. אז כולם מכירים את הפעמיים כי טוב, יודעים על מה מדובר? כן, אולי. מי שלא יודע. בכל פרשה, בכל יום, בבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, כתוב שמה, וירא אלוקים כי טוב, נכון? ביום השלישי כתוב פעמיים כי טוב, ביום הרביעי כתוב כי טוב, ביום החמישי כתוב כי טוב, ביום השלישי כתוב פעמיים כי טוב. ביום שני הוא לא? ביום השני אין בכלל כי טוב. כלומר, מה שקרה זה שהיום השלישי לקח את הכי טוב של היום השני. למה? אז כתוב ככה, מה נברא ביום השני? אצטט לכם את הפסוק.
ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ואז מה נברא ביום השני? ביום השני כתוב כך. אצטט את הדברים בדיוק כמו שהם, אוקיי? רגע. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, ולא כתוב כי טוב. למה? אומר על זה המדרש. מדרש רבה בספר בראשית פרשת ד'. למה אין כתיב בשני כי טוב? בכל הימים כתוב כי טוב, למה ביום השני לא? רבי חנינא אומר שבו נבראת המחלוקת. ביום השני נבראה המחלוקת. שנאמר, והיא מבדיל בין מים למים. אם נעשה רגע, נדמיין רגע לעצמנו את הבריאה. איך כתוב בפסוק השני בתורה? אחרי, בראשית ברא אלוקים שמיים את הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. כלומר, מה היה? מים. רק מים. הרי רק ביום השלישי, הקדוש ברוך הוא אומר, יקבעו המים מתחת השמיים למקום אחד. אז מה היה בהתחלה? בשני הימים הראשונים היה רק מים. והיה חושך על פני המים. עוד פעם. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ורק ביום השלישי נקבעו המים מתחת השמיים, אל מקום אחד. מה קרה ביום השני? ביום השני הקדוש ברוך הוא לקח את המים האלה שכיסו את כל הבריאה, וחילק אותם. נחזור שוב. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים. אחרי שביום הראשון יש מים שמכסים את הכל. עכשיו הוא לוקח ועושה רקיע, ומבדיל בין המים לבין המים. והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע. איך קוראים לרקיע? ויקרא אלוקים לרקיע שמיים. הרקיע זה השמיים. וכמובן, פה צריך לשאול הרבה מאוד שאלות. מה זה שמיים? ואיפה יש דבר כזה בכלל? שמיים. אין שם המים. הרי אנחנו רגילים שהכחול הזה שאנחנו רואים ביום לא מעונן, וכאן בניו יורק זה קצת נדיר לראות יום לא מעונן, היום היה לנו כמה רגעים של לא מעונן פה. אז רואים את תכלת השמיים, נכון? אפילו קוראים לזה כיפת השמיים. כל ילד יודע שאם אתה לוקח מטוס וטס כדי לנגוע בכיפה הזאת, לא תמצא שום כיפה. ואפילו אם תיקח חללית ותטוס עוד יותר גבוה, תוכל לעשות מסע מעניין בין הכוכבים, אבל לא תגיע לשום דבר שבאמת נקרא שמיים. על פניו זה נראה שאין דבר כזה. הכחול הזה שאנחנו רואים זה אשליה אופטית של החלל הבין כוכבי. אבל אין באמת דבר כזה. אבל בתורה כתוב שיש. בתורה כתוב שאלוקים ברא שמיים, ולא רק שהוא ברא שמיים, אלא שהשמיים האלה כשתגיע ותבין מהם, מעליהם יש מים. והמים שעכשיו נמצאים שם מעל הדבר שנקרא שמיים שלא צריך להבין מהו, המים האלה פעם היו פה. והקדוש ברוך הוא הפריד אותם. וכאן נבראה המחלוקת. המחלוקת שבין המים שמעל השמיים למים שמתחת לשמיים. על מה מדובר פה בכלל? מה זה? אז כמובן שבפשוטו של מקרא דברים לחלוטין לא מובנים, והם רק אומרים דורשני. ובקצרה על קצה המזלג, וכאמור הרחבה נוספת ומפורטת של זה, בעזרת השם, בשיעור על שמחת בית השואבה. ששם שואבים מים, ושם הדברים מבוארים יותר. אז בואו נבין. האותיות שין מם בבסיס של המילה שמיים מהוות את המהות של המילה שמיים. האותיות יוד מם בסוף המילה תמיד, בעברית, הזכרנו את זה הרבה פעמים, הם תמיד ריבוי. יד, ידיים, אוזן, אוזניים, רגל, רגליים וכן הלאה, נכון? יוד מם. אז אם כן, מהו הבסיס של המילה שמיים? זה האותיות שין מם. מה זה שין מם? זה שם. מה זה שם? שם זה כל מה שלא פה. מה זה פה? פה זה כל הדברים שאנחנו מסוגלים לתפוס. קרי, הדברים החומריים. לתפוס הכוונה היא שהם ביכולת התפיסה של האדם. הדברים החומריים, כל החלק החומרי של הבריאה, החומר בבריאה, מה שנקרא ארץ, החלק הזה מוגבל במקום ובזמן. והואיל והוא מוגבל במקום ובזמן, אתה יכול לגדר אותו. מוגבל הכוונה היא גבול. אתה מגדיר אותו ואז אתה מבין אותו. זה נקרא פה, כאן. יש דברים בתוך הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, שלא תוכל לעולם להגדיר אותם, כי הם לא מוגבלים. גדר וגבול זה היינו הך. דברים לא מוגבלים, המציאות הרוחנית היא לא מוגבלת. המציאות הפיזית מוגבלת במקום ובזמן. לכן היא ניתנת להגדרה, כי יש לה גבול.
המציאות הרוחנית היא מציאות שלא מוגבלת בגבול של מקום וזמן. הואיל והיא לא מוגבלת, היא גם לא מוגדרת, והיא גם לא, כלומר, אין אפשרות להגדיר אותה. אם אין אפשרות להגדיר אותה, אין גם אפשרות להבין אותה. וכל המציאויות הרוחניות האלה, שלא ניתנות להגבלה, להגדרה, להבנה, הם נמצאים שם. שם, שם זה רחוק. רחוק מכל תפיסת האדם. והואיל זה כל כך רחוק, אז זה לא סתם שם, זה שם בריבוע. כי הרי שמיים אמרנו, זה לקחת דבר ולעשות ממנו ריבוי. אז זה מאוד שם. זהו. אז עכשיו הבנו מה זה שמיים. שמיים זה כל הדברים שנמצאים שם. כלומר, הדברים הרוחניים הרחוקים מיכולת תפיסת האדם. מה עכשיו התורה מגלה לנו עכשיו לאור התובנה הזאת? ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים. עכשיו צריך להבין גם מה זה מים. מה זה מים? היה מים. בא הקדוש ברוך הוא עכשיו ומפריד את המים האלה, והוא מפריד אותם באמצעות השמיים. כלומר, הוא לוקח חלק מהמים שהיו פה, ושם אותם מעל השמיים, מעל הרקיע, ואחרי זה הוא קורא לרקיע שמיים. מה זה? מה זאת אומרת שהוא לוקח מים, ושם אותם, מפריד אותם באמצעות השמיים, באמצעות הרקיע? אז עומק העניין הוא כזה. כדי להבין את זה, צריך ללמוד פרשה נוספת בתורה, שאני אתייחס אליה רק בקצרה עכשיו. משה רבנו נקרא משה כי אומרת בת פרעו, מן המים משיתיהו. הסוד עניין המים נמצא בשם של משה. כיצד? משה הוא משוי ממים. מסביר המהר"ל דבר מאוד עמוק, הוא אומר ככה. הבריאה ביסודה בראשיתה הייתה מים, נכון? בהתחלה, בהתחלה, בשני הימים הראשונים היה מים. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אומר המהר"ל ככה, מים זה הנברא היחיד במציאות הפיזית, כי מים זה דבר פיזי, דבר שאתה יכול לממש, למשש אותו ולשים אותו בתוך מקום מוגבר, מוגדר, הוא חומר. ולכן מים בוודאי זה דבר חומרי, זה חלק מהבריאה החומרית שהקדוש ברוך הוא ברא. אומר המהר"ל שבין כל הנמצאים הנבראים, בין כל הנמצאים החומריים שהקדוש ברוך הוא ברא, מים זה הדבר החומרי ביותר. זה בעצם היסוד של כל החומר בבריאה. מים. מי שיודע, כל דבר זה הרבה מים. הרבה מים, הרבה נוזל. כלומר, גוף האדם 80% זה מים. זה כאילו כמשל. מים זה הדבר הבסיסי ביותר. כשרוצים לחפש חיים על פני כוכבים אחרים, בודקים אם יש מים. כי זה... הכל בנוי על זה. מסביר המהר"ל מפראג, שמים זה החומר האולטימטיבי. דהיינו, כל דבר פיזי שהוא לא מים, שהוא לא נוזל, מים זה כאילו הנוזל הבסיסי, כל נוזל בעצם זה אותו דבר, רק מים זה הנוזל הבסיסי. כל דבר פיזי שהוא לא נוזל, כן? יש לו חומר וצורה. חומר זה המטריאל, הדבר שממנו הדבר עשוי. צורה זה השייפ שלו, הפורם, הצורה. בסדר? עכשיו, בין כל הנבראים הפיזיים, החומריים, הדבר החומרי היחיד שאין לו צורה נלוות אליו באופן מוכרח זה מים. למים אין צורה. כלומר, מים קמים, מקבלים את הצורה של המקום שבו הם נמצאים. אם הם בתוך כוס, אז הם... בתוך הכוס, אם הם בתוך נהר, אם הם בתוך אוקיינוס וכן הלאה. אין להם צורה נלווית, הם גמישים, אין להם צורה. עכשיו, צורה זה דבר רוחני, זה לא דבר פיזי. הזכרנו את זה בעבר, אני אומר את זה שוב בקצרה. כשאני לוקח בול עץ ומציג אותו לפני אדם אינטליגנטי ושואל אותו מה זה, התשובה תהיה בול עץ. אם אני לוקח את אותו בול עץ ועושה ממנו שולחן ושואל מה זה, אף אחד, שום אדם אינטליגנטי לא יגיד עץ, אלא יגיד שולחן. למה? זה עץ, החומר שממנו זה עשוי, זה עץ. עכשיו שימו לב, לפני זה היה פה בול עץ שיש בו חומר שהוא עץ וצורה. הרי גם לבול עץ יש צורה, צורה גולמית, אבל צורה, נכון? כששאלתי אדם אינטליגנטי על הבול עץ מה זה, אף אחד לא חשב שצריך להתייחס לצורה, כי הצורה היא גולמית, היא פרימיטיבית, היא לא משמעותית. לכן כאילו הייתה פה בתשובה של העונה התעלמות מוחלטת מהצורה והתייחסות לחומר.
כשלקחתי את אותו חומר ועשיתי ממנו צורה בעלת משמעות, פתאום קרה דבר הפוך. החומר נדחק לקרן זווית, אף אחד לא מציין את החומר, אלא האדם האינטליגנטי אומר לך מה המשמעות של זה, מה התפקיד של זה, מה הצורה של זה. קורה פה דבר מעניין. כלומר, כל דבר הוא חומר וצורה. אבל כשהצורה היא לא סופיסטיקטית, היא לא מתוחכמת, היא גולמית, אז היא בצל. כשהצורה היא בעלת משמעות, היא משתלטת על הדבר, ואתה כאילו מתעלם לגמרי מהחומר שממנו עשוי ומתייחס לצורה. השאלה הגדולה כמובן היא, מה זה הצורה ואיפה היא נמצאת? וכאן כדאי לשים לב לדבר הבא. את הצורה אתה לא רואה בעיני הבשר. עיני הבשר רואות את העץ, גם כשזה היה בול עץ וגם כשזה שולחן. העין הפיזית רואה עץ. התשובה שולחן לא באה בכלל מהעין, אלא באה מהשכל. כלומר, כדי לענות שולחן צריך להתבונן בדבר, להבין את הפונקציות שלו, את המשמעות שלו, ולהשיב. כאשר התשובה היא בעצם איך השכל מזהה את המשמעות של זה. כי העין רואה בשני המקרים עץ. כדי להמחיש את זה, אם אני אקח יצור לא אינטליגנטי, נגיד חתול, ואני אשאל את החתול, נניח שאתגבר על בעיית השפה וידבר חתולית, ואשאל את החתולית אותה שאלה שאני שואל אדם אינטליגנטי. אני מראה לך בול עץ ושאל אותו, מה זה? ישיב לי החתול, בול עץ, מיהו. אני אעשה מבול העץ שולחן, ואני אשאל את החתול, מה זה? התשובה שלו תהיה, עץ, מיהו. הוא לא ידע לענות שולחן. כדי לענות שולחן צריך שכל שיזהה מה המשמעות של זה ומה מה זה עושה. במילים אחרות, העין הפיזית, הן של החתול והן של האדם, רואה עץ. מי שמסוגל לראות שולחן זה לא העין הפיזית, אלא עיני השכל. ולכן, השולחן, כמשל, כדוגמה, כל צורה, צורה זה לא דבר פיזי. צורה זה דבר רוחני, לא דבר פיזי. כן? איך אני יכול לזהות את הצורה? בשתי תנאים. קודם כל, שיש לי שכל ואני יכול לזהות אותו. הדבר השני, גם אם היה לי שכל, לא יכולתי, שימו לב לנקודה הבאה, היא מאוד משמעותית. גם אם היה לי שכל, לא הייתי יכול לזהות את השולחן, שזה צורה, אלא בגלל העובדה שהצורה מצורפת לחומר. כלומר, איפה נמצאת הצורה של השולחן? התשובה, במקום שבו נגמר השולחן, העץ, שם מתחילה הצורה. אם לא היה את העץ, לא הייתי יכול לזהות את הצורה. כלומר, תארו לעצמכם באופן תיאורטי, צורות נטולות חומר. לא היינו יכולים לזהות אותן. ואתם יודעים מה? דבר מאוד מעניין. הרמב״ם קורא למלאכים צורות נטולות חומר. או לנשמות כשהן לא בתוך גוף. צורות נטולות חומר. ואז אתה לא יכול לזהות אותה. כי אתה יכול לזהות בתודעה שלך רק באמצעות כלי הגוף הפיזיים. ובאמצעות כלי הגוף הפיזיים אתה צריך לצרף את הראייה הפיזית של העין, לצרף אליה את המשמעות שהשכל נותן, ורק אז לזהות את החומר. ובדרך אגב, עוד טיפ קטן מאוד מעניין. שני חושים צריכים להצטרף פה. חוש הראייה וחוש השמיעה. תשאלו איך, שמיעה. השורש של המילה שמיעה זה אותו שורש של המילה משמעות. לא במקרה. כי ראייה ושמיעה ביחד יוצרות אצלך אפשרות להבין את המשמעות של הדבר. זה לא במקרה ששני השבטים הראשונים של עם ישראל זה ראובן, ראייה ושמעון, שמיעה. הצירוף הזה של ראייה ושמיעה נותן את המשמעות של הדבר. רק מכיוון, לא בטוח. אדם שהוא חרש אילם מלידה, הרי זו הגדרה של חשו, חרש שוטה וקטן, חרש אילם מלידה, לא יוכל לזהות, הוא לא בר דעת. דעת זה חיבור אל המציאות. חיבור אל המציאות יכול להתרחש רק כשיש לך צירוף של שני הדברים האלה. אפשר לעשות תרגיל מאוד פשוט לאדם שברוך השם בריא, יש לו ראייה ושמיעה, כדי להבין כמה משמעותית היא השמיעה. קחו סרט שלא ראיתם אף פעם, ותראו אותו כשאתם מורידים את הווליום לאפס. כלומר, בלי פסקול, רק אתם רואים את הדמויות מרצדות על המסך, אוקיי? תראו את כל הסרט, בטוח שתיתנו לו איזה אינטרפרטציה, נכון? איזה הסבר מסוים של מה שהבנתם מתוך הדמויות. לא שמעתם אותם מדברים.
אחרי שיש לכם את ההסבר שלכם, שראיתם בראייה ללא שמיעה, תראו עכשיו את כל הסרט מחדש, עם הווליום באופן כזה שאתם יכולים גם לשמוע. בוודאות גמורה יהיה פער גדול בין מה שהבנתם קודם לכן לבין מה שהבנתם עכשיו. כי השמיעה נותנת את המשמעות בצירוף הראייה. בסדר? אני חתמל בשביל תימן, אני עושה של השולחן. מה? עם הנקודה של השולחן, עם הדוגמה של השולחן, איפה אתה מכניס את השמיעה? השמיעה זה המשמעות. המשמעות זה לא לשמוע, כמו שאני אומר, ראה. כמו שאני אומר ראה, ואני לא מתכוון תמיד ללראות בעיני הבשר. כשאני אומר למישהו, ראה, הבט, התבונן, אני מתכוון, תראה בעיני השכל. אותו דבר כשאני אומר לשמוע, יש אפשרויות לשמוע צלילים ויש אפשרות לשמוע את המשמעות. כשאני מבין משהו, אז אני אומר, אני שומע. גם באנגלית, נכון איך אומרים? I see. I hear you, I see. כלומר, אני מסכים איתך, אני שומע, אני מבין ואני מסכים. זאת אומרת, בסדר, זה המשמעות של זה. טוב, בקיצור, נחזור לבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה באופן כזה שהוא לקח את הנוזל הבסיסי, את המים, זה הנוזל הבסיסי, שהוא המרכיב הבסיסי של כל החומר. במקור, המים כללו בתוכם גם את החומר שלהם וגם את הצורה שלהם, כמו כל דבר בבריאה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח עכשיו את המים, חילק אותם, השאיר את, הפריד את החומר של המים מהצורה של המים. המים שיש לנו פה זה מים שהם חומר נטול צורה. את הצורה הוא הפריד ושם אותה איפה? בשמיים. מה זאת אומרת? כתוב בספר ישעיהו, הוי כל צמא לכול המים. אומרת על זה הגמרא במסכת בבא קמא, ואין מים אל התורה, שנאמר, הוי כל צמא לכול המים. מים אומר המהר"ל שזה שיא החומר. זה חומר שאין בו צורה בכלל. כי צורה זה דבר רוחני, המים זה שיא החומר. התשובה, יש שני סוגים של מים. יש את החומר של המים, שזה המים שמהיום השני נמצאים במנותק מתחת לשמיים, ויש את הצורה, שזה המשמעות הרוחנית של איך החומר הזה באמת צריך להיות בנוי. זה נמצא בשמיים. מי עלה לשמיים כדי להוריד לנו את המים שמעל השמיים? משה, שהיה משוי מן המים התחתונים, הוא זה שעלה להוריד את המים העליונים, וכשהוא הביא לנו אותם, הוא נתן לנו את האפשרות לצרף את המשמעות הרוחנית לבריאה הפיזית. וזאת התורה. התורה זה ההוראות, ה-instructions, איך מחברים את כל החומר בבריאה למשמעות הרוחנית שלו, שזה המים שנמצאים מעל השמיים. זה הצירוף הזה. וזה המשמעות שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה חסרה. הוא ברא אותה חסרה, כלומר, היא במקורת המושלמת. רק הואיל והוא רצה שלאדם יהיה תפקיד מפתח בעניינה של הבריאה, להיות שותף של הקדוש ברוך הוא, הורדו בדגת הים. הוא מפריד ביום השני, הוא יוצר פה מחלוקת. הוא מחלק בין המים התחתונים למים העליונים, כדי לברוא את האדם ביום השישי, כדי שהוא יחבר את זה, אבל הוא נותן לו את הבחירה החופשית. חופשית. כדי שאתה תעשה את זה, אתה לא צריך להיות, אתה חייב להיות לא רובוט. אתה יכול לעשות את זה ולעשות הפוך. ולכן אם עשית נכון, אתה עשית, ואז אתה שותף לאלוקים בבריאה. בסדר? זה המשמעות של הברכה. ולכן הברכה האולטימטיבית זה שלום. שלום. וישם לך שלום. מי מופקד על הברכה הזאת? האנשים הרוחניים בהיסטוריה. אדם הראשון לפני החטא. נוח. שם בן נוח. אבל אחר כך זה עובר לאברהם, כי היה שם איזשהו ליקוי בצורה של הברכה, כמו שהזכרנו קודם לכן אצל שם. אז זה עובר לאברהם, מאברהם ליעקב, ליצחק ליעקב, ואז הקדוש ברוך הוא מביא לשבט הלוי לברך בשמו. כי הכהן, מה תכליתו? לשרת בקודש, לחבר את המציאות הפיזית עם המציאות הרוחנית. זה קשור לנושא של הקורבנות שהוא מקריב, קורבן, הזכרנו בעבר, לשון קרבה, לקרב, שהוא מקריב את הקורבן, מביא אש מן האדיות ויורדת אש מן השמיים, ויש פה צירוף, חיבור. הכהנים היו גם אלה שהיו מורי ההוראה בישראל, הם לימדו תורה, הם היו חברים בסנהדרין, אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. כלומר, החיבור הזה של חומר ורוח הוא שורש עניין הברכה, השלמות, שהפונקציה שלה זה ברכה. לכן ברכת כהנים מתחילה במילה יברכך ומסיימת במילים בשלום, כי השלמות זה הדבר, זה הדבר. לא הספקנו יותר מזה, עכשיו אני לא רואה שאנחנו יכולים יותר. העניין הוא שיש עוד מושג שנקרא הארת פנים, צריך להבין אותו. מה זה הארת פנים? אבל זה מושג עמוק, שבשבילו צריך הרבה יותר זמן להסביר את המושג על פי הקבלה.
מה זה הארת פנים והאנטיתזה של זה, שזה הסתרת פנים, הסתר פנים. מה זה בכלל פנים, מה זאת אומרת פנים של הקדוש ברוך הוא, יאר השם פניו אליך, יישא. אבל התחלנו, כאילו זה על קצה המזלג מה שאפשר היה להגיד במסגרת הזאת, על ברכת הכהנים. צריך להשלים את זה. אז... אז זהו, זה בדיוק מה שהמדרש אומר, זה הדבר, שביום השני נבראה המחלוקת. את יודעת מה עוד דבר אחד, אני רק אומר פה, שכתוב כאן במדרש, שהמחלוקת זה דבר רע. למה אין כתיב בשני, מדרש רבה, את החלק הראשון הזכרתי קודם, בואו נשלים את זה. למה אין כתיב בשני כיתוב? רבי חנינא אומר שבו נבראת מחלוקת, שנאמר, והיא מבדיל בין מים למים. ממשיכה הגמרא. אמר רבי תביומי, אם מחלוקת שהיא לתיקונו של עולם וליישובו, אין בה כי טוב, מחלוקת שהיא לערבובו על אחת כמה וכמה. מחלוקת זה מצב שבו אתה לוקח דברים ומנתק אותם זה מזה. עכשיו, המחלוקת הראשונה, הקדוש ברוך הוא עשה. למה הוא עשה את זה? לתיקון העולם, כדי שהאדם יתקן את העולם. עכשיו, מה שקורה, זה שואל ויש בחירה לאדם, האדם יכול לקחת, לא רק לחבר, הוא יכול לא רק לחבר, שזו הצורה הנכונה, לחבר את מה שהקדוש ברוך הוא חילק, אלא לקחת את מה שעוד איכשהו מחובר כאן ולהפריד אותו, וזה הדבר הרע. לכן מחלוקת זה דבר רע באופן עקרוני, ואפילו המחלוקת הראשונית שנעשתה לתיקונו של עולם, מכיוון שהיא בעצם לקחת דבר שלם ולהפריד אותו, אפילו שיש פה כוונה טובה מאחורי זה, אי אפשר להגיד על זה כי טוב. כי טוב, טוב באמת זה שלמות. לכן לא נאמר כי טוב בשני. טוב, מעבר לזה לא נספיק יותר היום, בעזרת השם בשיעור, בשבוע הבא יש שיעור ביום ראשון, ונדבר על נושאים שקשורים לפרשת בעלותך, יש שם כמה דברים מאוד מרכזיים. אולי על שבועות בעצם, בעצם אפשר על שבועות, נכון, נכון, זה הגיוני, כי שבועות יהיה ביום שלישי בערב, שני בערב, שני בערב, אז ביום ראשון בערב אולי ניתן איזה שיעור לקראת שבועות. אוקיי.